בוקר טוב. החג ככה מתקרב. אתמול מאיר גולדברג ואני עשינו איזשהו סרטון, אוקיי? זה סרטון ממש פרסומי כזה לתרגיל שנתנו. תרגיל שרצינו לתת לכל אחד כדי בעצם לקדם את הסדנה שלנו, סדנת הכתיבה, סלון הפזמון. וכרגיל, כשאנחנו נותנים תרגילים, אנחנו רוצים לנסות אותם בעצמנו, וחשבנו לעשות משהו לגבי החושים. וכדי לנסות את הקשר הזה בין החושים, דיברנו על זה שהחושים יש להם קצה אחד בהווה, וגם משהו בזיכרון. אז נעמדנו ליד החלון שלו, בבית שלו בתל אביב, והסתכלנו החוצה כדי לקבל איזשהו השראה, ומשהו לראות, לשמוע. אני מסתכל ישר, חלון פתוח לרווחה, ומצד ימין נוצר רווח כזה בין החלון לבין הקיר. אני מסתכל בחרך הזה, וישר הראש שלי הולך לרמאללה. תראו את הפרק שם, זה מוזכר. הייתי טירון ברמאללה, והיו שולחים אותנו לשמור בכתבים במה, תורנויות כאלה, וזה היה די מפחיד לעמוד שם לבד בעמדה ולשמור. ואז עשינו את עצמנו כאילו שאנחנו צריכים לכתוב משהו בסוף כדי להראות את עצמנו כותבים, ובמקום לעשות את עצמי פשוט כתבתי את הטקסט הזה. אני אקרא לכם אותו. עמדת שמירה ברמאללה, פיון לא הולך לישון, עולה על מגדל השמירה כאילו שיש לו ברירה. בעצם התחלתי, רק התחלתי פה איזה טקסט, אבל נראה לי שאני אמשיך אותו. זאת אומרת, בסופו של דבר, גם מדבר שהוא היה מקרי לחלוטין, ממש עשיתי את זה רק בשביל לטעום את הרעיון, נולד קצה של שיר. מעניין, לא? טוב, שיהיה חג שמח.